אני תייר עבד אלחמיד מכפר קרע, בן 54, פחח רכב מ-35 שנה כמעט. העסק שלי קיים מ-93 פה כעצמאי. יש לי 5 ילדים, בן ו4 בנות, נשוי כמובן. כפר קרע מגיעים אליה הרבה יהודים, גם מחוברים עם עם היהודים הרבה. התקופה הזאת היא חלשה, חלשה מאוד. משהו לא תקין, קצת חוזרים אחורה. אני לא יודע להסביר את זה. נכנסתי לפוליטיקה, הייתי ראש אופוזיציה פה במועצה המקומית, ורציתי דווקא לקדם העסקים פה, לעשות אזור תעשייה מסודר, אולי משותף, אזורי. אני אוהב שחייה, אני אוהב מוזיקה. אני בעצמי מוזיקאי, הייתי מתופף באיזה להקה הרבה שנים. להקה מזרחית, שהזמר שלה נפטר, נרצח לפני שנתיים. מישהו פגש אותו פנים לפנים וירה בו ברכב. אני מודאג מהאלימות, כי האלימות הולכת וגוברת, וזה אולי בגלל חוסר דברים שיעשו הילדים לחינוכיים, להעסיק אותם דברים אחרים במקום מכוניות וכל מיני תחרויות בכבישים, שימצאו להם תוכניות אחרות פה. הרשויות המקומיות והממשלה בכלל, הם צריכים תוכניות, זה לא בהכרח ערבים, ערבים יהודים, אני מדבר כללית על הגיל הצעיר.